אני עבדתי אצל עורך דין עד גיל 19 בערך. ואז יום אחד אני התחלתי לכתוב. כל החיים שלי רציתי לכתוב. זה היה מובן מאליו מההתחלה שאני רוצה להיות עיתונאי, איש כותב. ועוד כשעבדתי אצל עורך דין, התחלתי לכתוב. א', כתבתי בבוקר כמה מאמרים. הבוקר הזה היה אז העיתון היומי המוביל. ופרסמו כמה מאמרים שלי. אבל בו זמנית הופיע בתל אביב איזה דו-ירחון שנקרא החברה, שהוצא על ידי רופא בשם דוקטור ויינשל, יעקב ויינשל, וזה היה עיתון אינטלקטואלי ימני. ואז הייתי באצ"ל, כבר קצת אחרי אולי, אבל הייתי שייך לאזור הזה, ופעם הבאתי לו מאמר, הוא ישר לקח אותי, אמר, אני מחפש עורך טכני של הדו שבועון, אתה רוצה לעבור אליי? קפצתי על זה כמובן, אמרתי שלום למשרד עורך הדין. היה לי ברור שאין לי שום חשק להיות עורך דין או משהו כזה. למרות שיש לי מוח משפטי, אני מביא משפטים. זה עזר לי אחר כך בכנסת מאוד. והתחלתי לעבוד בעיתון הזה, החברה, דו שבועון כזה, ירחון. כתבתי שם וערכתי שם עריכת שפה, עריכת דפוס, למדתי את המקצוע העיתונאי מהבחינה הטכנית, דפוס, הגעה וכל הדברים האלה. והתחלתי לכתוב מאמרים ראשונים הם ימניים מטורפים. אבל לאט לאט זה התמתן. וכאמור באיזשהו שלב אני עברתי למחנה של ארץ ישראל העובדת. אחרי שכתבתי על כמה מאמרים על קיבוצים בעיתון הזה, הימני. ככה אני לאט לאט נכנסתי, אני רציתי לעבוד כעיתונאי ואימא. אז עבדתי שם.